ואחרון חביב, דוקטור אריאל פירסטנברג, מהמרכז למדעי המוח באוניברסיטה העברית, העוסק בפילוסופיה של המדע, בנו של חתן השמחה, המגלם אף הוא את הקשר המובהק בין שתי התרבויות, והוא ידבר על מתמטיקה, שפה ודמיון. טוב, תודה רבה. לפני כ-40 שנה, אבא עמד פה ונתן הרצאה לכבוד הצטרפותו לאקדמיה. עכשיו, אני לא יודע אם זה היה בדיוק האולם הזה או לא, אבל אני מניח שכן. והרצאתו עסקה בחוויה האינטלקטואלית של המתמטיקאי, המורכבת משני מרכיבים בסיסיים, הדיוק והדמיון. ואני מצטט, הדמיון חותר לקראת הבלתי ידוע, והדיוק מאשש ומאמת את המוצר הדמיוני. הוא מחבר אותו לקרקע מוצקה של מציאות מתמטית ממוסדת. בדבריו הוא הרחיב לגבי מעמדו של כוח הדמיון במתמטיקה והשוואתו לתחומי האסתטיקה. הוא מפתח בהרצאתו את מה שהוא מכנה חזון הדמיון. דווקא החופש של הדמיון מסוגל לחשוף את האמת ולגלות את המציאות, גם האסתטית וגם המתמטית. למרות החשש שהדמיון יוביל אותנו למחוזות שקריים אולי, הוגים אסתטיים במאה ה-18 הדגישו שהדמיון הוא משכנה של האמת. כלומר, הדמיון משחק תפקיד מרכזי וחשוב בגילוי האמת. אבל נדמה לי שהטענה של אבא היא הרבה יותר חזקה. זאת אומרת, יש חשיבות לדמיון מעבר לתפקיד היוריסטי שהוא משחק כאמצעי לגילוי האמת. לעתים דווקא העיבוד הפורמלי המדויק מחטיא את המטרה ולא ממצא את כל האפשרויות שחבויות בחזון של הדמיון. יש מתח בין העיבוד הפורמלי והמדויק ובין הדמיון. אבל לא רק בכיוון זה שהדמיון מנסה לפרוץ את הגבולות והעיבוד הפורמלי מתקדם בצעדים מדודים בתוככי האמת, אלא גם בכיוון ההפוך, באופן שבו העיבוד הפורמלי מכחיש את האמת ומסרב להכיר בו, ואילו הדמיון למעשה הולך יד ביד עם האמת. דוגמה אחת בולטת למתח בין המהלך הפורמלי והמדויק ובין החזון של הדמיון הוא של טורים אינסופיים. וזו דוגמה שאבא הזכיר גם בהרצאתו אז, לכן אני מביא אותה. כל אחד יודע לחבר שני מספרים, ואם כן הוא יודע לחבר גם 3 מספרים, 10 מספרים ומיליון מספרים. שום צעד חדש לא נדרש, רק חזרה על אותה פעולה. אבל מה תהיה המשמעות של סכום אינסופי? כל החזרות על פעולת החיבור האלמנטרית אינן מספיקות בכדי לחבר אינסוף מספרים. ובכל זאת הדמיון המתמטי הכיר באפשרות הזאת, והנה נוצר מושג חדש. ניתן לראות את המושג של סכום אינסופי כהטלה מושגית של מושג הסכום מהתחום המוגדר של מספר סופי של מספרים אל אזור לא מוגדר של אינסוף מספרים. ונסתכל על הדוגמה הבאה המשלבת גם חיבור וגם חיסור. למשל, אם ניקח 1 פחות 1, נקבל 0. עכשיו נחבר לו 1, כל אחד יודע שזה יהיה שווה 1. עכשיו נתקדם ככה, נוריד עכשיו 1, נקבל 0. נחבר 1 ונקבל 1. וככה אפשר להמשיך הלאה והלאה, ואנחנו מתחילים להרגיש איזושהי חוקיות, שאם יש לנו מספר סופי של אחדות, אז אם זה מספר זוגי של אחדות, התוצאה תהיה 0. ואם זה מספר אי-זוגי של אחדות, התוצאה תהיה 1. עכשיו, מה יקרה אם נמשיך בפעולה הזו? נוסיף 1, נוריד 1, נוסיף 1, נוריד 1, וכן הלאה וכן הלאה, וכך נתקדם עוד ועוד ועוד, ללא סוף. כלומר, נמשיך, נחבר ככה אינסוף מספרים. מה קורה? מה קורה אם ממשיכים כך עד אינסוף? אז יש צורות שונות לחשוב על הדבר הזה. אפשר לקחת את פעולות האלה, 1 פחות 1 ועוד 1 פחות 1 וכולי עד אינסוף, ולשים סוגריים, ופעולה פשוטה שכל אחד בבית ספר לומד, ונשים סוגריים בצורה הזאת, ונראה שבעצם זה 1 פחות 1, ועוד 1 פחות 1, ועוד 1 פחות 1, כלומר אנחנו עושים
אפס ועוד אפס ועוד אפס ועוד אפס, נחבר אינסוף אפסים, נגיע לאפס. כלומר, הסכום האינסופי הזה שווה לאפס. מצד שני, אפשר לשים את הסוגריים בצורה קצת שונה. ואז יהיה לנו, במקום אפס ועוד אפס ועוד אפס, יהיה לנו אחד ועוד אפס ועוד אפס ועוד אפס ועוד אפס, ונקבל שזה שווה אחד. כלומר, אנחנו יכולים בשני צורות שונות של חלוקה או של צורה של הסתכלות, להגיע לשני מסקנות שונות, פעם אפס, פעם אחת, ואנחנו עומדים נבוכים מול שני האפשרויות האלה. ובאמת מתחילת המאה ה-18, הדוגמה הפשוטה הזו הביכה את המתמטיקאים והפכה לוויכוח ולחילופי מכתבים סוערים בנושא, שם שמות כמו גרנדי, מרצ'טי, לייבניץ ועוד, שניסו ככה להתקדם ולפתור את הבעיה הזאת. גרנדי אף טען שמכיוון שאפשר לשים את הסוגריים באופנים שונים ולקבל פעם אחת אפס ופעם אחת אחת, הרי זה מראה שבריאה יש מאין היא אפשרות לגמרי סבירה. כל מה שצריך לעשות זה להזיז את הסוגריים ולקבל תוצאה אחרת. ואם נקרא מה שלייבניץ מסכם את העניין, אז הוא אומר, במספר זוגי של אחדות, כפי שאמרנו, מתקבל הערך אפס, במספר אי זוגי של אחדות מתקבל הערך אחד. מכיוון שבאינסוף אין מספר זוגי ואין מספר אי זוגי של אחדות, זאת אומרת, חסר משמעות, אנחנו לא יודעים אם זה מספר זוגי או אי זוגי של אחדות, הרי שהפתרון לא יכול להיות אפס ולא יכול להיות אחד, כלומר, זה אף לא אחד מאלה, ואז שאלה באמת, מהו אם כן, מה הפתרון, זאת אומרת, אפשר אולי לחשוב, אולי זה ממוצע ביניהם, אולי התשובה היא חצי, ואכן המסקנה שהגיעו אליה לבסוף היא שהטור האינסופי הזה שווה ערך לחצי. וכאן אנו רואים ביטוי למתח בין הפורמלי והמדויק מצד אחד, ובין הדמיון מצד שני. מנקודת מבטם של אנשי המאה ה-18 לגבי מושג החיבור, אין משמעות לחזרה האינסופית הזו, והיא מובילה לסתירות. ומבחינה פורמלית ומדויקת היא בוודאי לא מובילה לתוצאה של חצי. אבל מבחינת חזון הדמיון מתרחשות כאן שתי פעולות. האחת, הטלה של מושג החיבור מהתחום המוגדר לתחום הלא מוגדר של האינסופי. והשנייה, השערה לגבי התוצאה שיכולה להתקבל על הדעת, כשמחברים אחד פחות אחד ועוד אחד פחות אחד וכולי וכולי, והמסקנה שזה כנראה חצי, בהינתן שבשלב זה אין כלים מושגיים שבעזרתם ניתן בכלל לגשת לבעיה. עצם ההטלה וההשערה לגבי התוצאה, שתיהן זקוקות לדמיון. ומה שראינו בדוגמה הזאת, ויש עוד רבים אחרים כמובן, הוא שהעיבוד הפורמלי מכחיש את האמת ומסרב להכיר בו, ואילו הדמיון הולך יד ביד עם האמת. והסיבה הבסיסית לתופעה הזו היא שמושגים הם דינמיים ביסודם, וגבולות של מושגים אינם מוגדרים היטב, ואפילו במתמטיקה. כלומר, יכולים להיות לי מושגים מוגדרים היטב בשלב כלשהו בהיסטוריה, אבל לעולם לא ידע מהם גבולות ההרחבה וההטלה העתידיים האפשריים לגבי המושג. ישנם צורות שונות של שינוי מושגי, למשל, כמו שראינו, הטלות או הרחבות של מושגים, שיכולות להתרחש במגוון של שיטות, בעזרת אנלוגיות, או על ידי אקספליקציה, או באופן אבולוציוני, ככה מושגים אולי יכולים להתגלגל, ומעניין לחקור את הצורות השונות של השינויים הללו, אבל הצד השווה בכולם הוא הוא נקודת מבטנו לפני שמתרחש השינוי. אנחנו לא יודעים איזה שינויים תומן בחובו המושג, לאן הוא ישתנה ומה גודלו של השינוי. כלומר, רגע לפני השינוי, המושג מוגדר היטב, והוא אף מגדיר את גבולות האמת שלי, אלא שהעיבוד הפורמלי, המשתמש במושגים כפי שהם מוגדרים ברגע נתון, תמיד יהיה בפיגור אחר האמת, כי הוא עוסק באמת של אותו רגע נתון, ומרחב אפשרויות הפיתוח של המושגים עוד לא התגלה.
הדמיון מייצר, כפי שראינו, מציאות מושגית חדשה, על ידי הטלת המושגים למחוזות חדשים, ועל ידי הרחבתם לתחומים נוספים. כעת, אחרי ההטלה, מתרחש תהליך שבו המושגים החדשים מתחברים למושגים נוספים ומוכרים, וכך נוצרת רשת חדשה של מושגים הקשורים זה בזה, וממילא המשמעות שיש למושגים החדשים הולכת ומתאבה. יצירת המשמעות היא תהליך אשר בסופו גם העיבוד הפורמלי והמדויק מוצא את מקומו. תהליך דומה מתרחש גם בשפה הטבעית, הטלת מושגים למחוזות חדשים, כפי שהיה גם בצורה קיצונית בשירה, זאת אומרת, על ידי מטאפורות, אבל אנחנו עושים כל הזמן הטלות כאלה, אנחנו מדברים על תיק גב למשל, וזה יכול להפוך לשר בלי תיק, או יש לי תיק היום שאני צריך לתת הרצאה, יש כל מיני צורות שאפשר לדבר, שהטלות מתרחשות בשפה הטבעית כל הזמן. ואלא שבשפה הטבעית יש רק את הדינמיקה של ההטלה וההרחבה של המושג, ואין את השלב הסופי של איזשהו עיבוד פורמלי ומדויק. וכמדומני שבתוך הפער הזה בין ההטלה על ידי הדמיון והעיבוד הפורמלי המדשדש מאחור, תמון אחד מגילויי היופי של המתמטיקה. ישנם גילויי יופי רבים במתמטיקה, כפי שכבר היום שמענו, אפשר לדבר על היופי שבמבנה, יופי שבטענה, היופי שבהוכחה. אני כאן מדבר על היופי שבהטלה. ככל שההטלה של המושג רחוקה יותר, כך נוצר פער גדול יותר בין העיבוד הפורמלי למושגים החדשים המתהווים על ידי ההטלה של הדמיון. ויש כאן אספקט, וזאת הנקודה החשובה, שהוא נסתר מן העין. כלומר, ניכר שיש כאן איזושהי אמת, אך היא אינה גלויה בפנינו עדיין. ובנסתרות הזו תמון גם היופי. אך אני רוצה לסיים פה בשאלה שבוחנת את גבולות היופי בהקשר שלנו. אנחנו מדברים על היופי במתמטיקה, שוב, כמו שאמרנו, יש טענה יפה, הוכחה יפה וכדומה. אך האם יש טענה מתמטית שהיופי שלה הוא, אם נאמר, קיץ'? והאם יש הוכחה שהיא קיץ'ית? האם יש, כלומר, באופן כללי, האם יש יופי במתמטי שהוא למעשה באמת קיץ', מבלי להיכנס לעומק השאלה מהו קיץ', אומר רק שבקיץ' יש מספר מרכיבים. אחד המרכיבים הבולטים הוא שמשהו הופך לקיץ' כאשר אין לו רובד נסתר, כאשר הכל נמצא בפניך. הרפרזנטציה היא המוסכמת והמקובלת ביותר באותו זמן, אין שום צורך להתאמץ או לפרש בכדי לעמוד על מה שמיוצג לפנינו, גם מבחינת המראה וגם מבחינה רגשית. המיידיות של הייצוג ושאין בו רובד נסתר מייצר את תחושת הקיץ'. כאן אני רוצה לטעון שכל עוד יש אספקט נסתר, אין קיץ', לכן ביופי הנגלה בהטלה המתמטית אין ולא יכול להיות מרכיב של קיץ'. בדיוק משום שהוא מכיל את האספקט הנסתר, את הפער בין האמת הפורמלית שעדיין מדדה מאחור ובין הדמיון שמטיל אותנו קדימה. אז לסיום, אני רק רוצה להגיד תודה לאבא שמהווה עבורי, וכפי שמענו עבור הרבה, מודל לכל כך הרבה דברים יפים שאין בהם שמץ של קיץ'. תודה רבה על ההרצאות המרתקות. הלל, אתה תרצה לומר משהו? לא חייבים. ביום ההולדת עושים רק מה שמתחשק. טוב, שמעתי הרבה דברים יפים. ואני אומר לעצמי, מה ביני לבין אשתי? אני כופר בכל, ואשתי מודה במקצת. ואחד מהדברים שהתברכתי בהם, זה באמת תלמידים טובים.
יש לי בעיה עם זה, מפני שתלמיד טוב בעצם לא זקוק למדריך, הוא כבר בעצמו יעשה מה שהוא יכול לעשות. ואת זה אני יכול להגיד על, למעשה על כל התלמידים שלי. מי שמדבר על בית הלל, הוא צריך לדעת שהתלמידים בתוך בית הלל הם באמת ברכה של צעירים שהיו יכולים להגיע לאן שהם הגיעו גם בלי המדריך. בכל אופן, אני מודה לכולכם שבאתם ועודדתם אותי. בעצם הבחירה של הכותרת, מתמטיקה ואסתטיקה, זה היה רעיון היה רעיון שלי, שרציתי שיהיה כאן איזה נושא שמעניין, שיכול להיות מעניין לציבור רחב. ועלה על דעתי שבאמת אני מברך כל יום, אני מברך על עוזר ישראל בגבורה, זה אחת הברכות של היומיומיות. מה בא אחרי הברכה הזאת? זה הברכה עותר ישראל בתפארה. כלומר, יש איזה קשר בין גבורות ותפארה, כלומר היופי הזה. אני מקווה שהקשר הזה יתברר קצת יותר היום. אז תודה רבה לכולכם.